אתם בטח חושבים שאני מקבל את כל ההחלטות בוועד לבד, אבל זהו שלא. אנחנו יושבים בכל הישיבות ומקבלים את ההחלטות החשובות ביחד. בזכות הוועד, המשכורות שלכם הולכות וצומחות, לא רק בכסף, אלא גם במניות. אצלנו, לכל חבר ועד יש תפקיד משמעותי, אבל התפקיד הכי חשוב, לחלק לכם מתנות. עבורנו, משא ומתן זה לא עוד שיחה, זה דו-קרב אמיתי, ואנחנו דואגים שתהיו בצד המנצח. חשבתם שבוועד זה רק פרצופים רציניים? תחשבו שוב, אנחנו גם מפיקים אירועים, הופעות, נופשים, וגם רוקדים כאילו אין מחר. אנחנו לא אלגוריתם של AI, אנחנו אנשים, כתובים ידע וניסיון והדרכות ובקורסים. אצלנו יש תמיד כיסא פנוי לשיחה, מלחץ בעבודה, או להתייעצות, או השאלה, מה מזמינים היום בסיבוס? מי אמר ספורט ולא קיבל? עבד על המפה, גם בכדורשת, גם בקטרגל. אנחנו גאים להוביל את קבוצות הספורט של הפניקס. אצלנו בוועד זה לא רק קולגות, זו משפחה אמיתית. אתם יודעים, כזו שנשארת גם אחרי ששולחן שישי מתפזר. את כל מה שבנינו, אנחנו מעיפים קדימה לקמפוס החדש בראשון לציון. מאחלים לכם שנה טובה ומתוקה, בריאות, עשייה וצמיחה.